בעקבות פעולת הסיכול הבוקר של צה"ל בג'נין והפנייה הפלסטינית למועצת הביטחון, אמרתי היום כאן באום בטקס המיוחד ליום השואה הבינלאומי שזה לא מספיק לדבר על זיכרון השואה. חלק מהלקחים שחייבים היו להילמד מהשואה זה לגבות את מדינת ישראל והעם היהודי כשאנחנו נאבקים נגד טרור רצחני שמאיים לפגוע ביהודים חפים מפשע. ואני דורש את הגיבוי הזה גם היום.